חברים שלי, אחרי שהיה לי הצלחה עם הקבב, והילדים מאוד אהבו את הקבב, והיום אני מכין להם מנה כפולה. אז הנה זה מתחיל ככה, נקצץ את הבצל, נקצץ את הפטרוזיליה, ואז נראה לכם את הקציצות, יוולי, יוולי. לאט לאט. מוסיפים את הפטרוזיליה, עוד מעט זה יתפוס את הצבע, עכשיו נוסיף את הבצל, אוי ווי ווי מה שהולך להיות פה הלילה. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, לילה. יו, תראו מה יצא פה, תראו, אתם לא מאמינים, תראו. איזה דבר זה, יאללה, תראו מה זה. יחידה אחת, יחידה אחת. מי שרוצה היום בערב לבוא לאכול, הקבב יהיה מוכן. עכשיו יגידו לי, היד שלך לא נקייה, היד שלי מאוד מאוד נקייה. בסדר חבר'ה? תן לזה לשבת קצת, ועם ישראל חי, ועוד מעט הקבב יהיה מוכן. בקיצור חברים, הילדים אהבו את הקבב, אז אני מכין להם עוד. מכין להם מגש אחד, הכנתי להם פה כמות ענקית, אין להם מה להתלונן, אין להם מה להתלונן. עושה להם עגולים, עושה להם קבבים, שיהיו בריאים, שלא יהיו רעבים. בקיצור, אני הכנתי כמות שכל יום אני אעשה להם עוד ועוד. תראו מה זה, פשוט מעדן. תראו כמה עשיתי. אני עשיתי 5 קילו בשר טחון. 5 קילו, יודע מה זה? קח את הסיר, תן להשאיר את זה למחר, וזהו. Thank you. יאללה. החברים ביקשו למחר כמה לפות, ואני עובד, אין לי זמן, אז נעשה להם מגש, נכין את הלפות מחר. שיהיה להם בשמחות, תראו את הקבב. איזה קבב יצא, מעדן. מעדן. וואי וואי וואי, איזה טעים. איזה טעים. עושים להם מגש עכשיו בתנור, ואתה מחר אוכל לפה עם אמבה ופטרוזיליה, ואינשאללה, שרק תהנה. אבל תשמע, כשאתה עושה לי תיקון לאוטו, אל תחייב אותי. שיהיה רק בשמחות, בקרוב, נפגש. זהו. אוי אוי אוי, מה שהולך פה, מה שהולך פה. איזה קבבים, איזה קבבים, בואו נמשוך לכם את זה החוצה. וואי, הריח, הריח משגע, משגע הריח. משגע, דלק, אללה. איזה קבב יצא, איזה קבב, יאו, למות, למות. השבח לאל. פה שמתי תפוחי אדמה עם שמן, פלפל, פפריקה. וואי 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 וואי. תוציא את זה עליה. יו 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 יו, מה שהולך פה. יאללה. בקיצור חברים, מחר מי שרוצה לפה, שיבוא עמק אקסלנס, יכין לו לפה עם עמבה וטחינה, רק בשמחות, יאללה, ניפגש, ביי.